כך יעשה לאזרחית שתכעיס את חבר הכנסת מיקי רוזנטל מהמחנה הציוני. 21 שניות, 21 שניות, זה אורכו של מופע הבריונות שסיפק היום חבר הכנסת מיקי רוזנטל בדיון בכנסת. הנה, בלי הרבה הקדמות, 21 שניות. מיקי, אתה בצליחה? ראיתם, למי ש-21 שניות לא הספיקו לעיכול, הנה זווית אחרת, אבל רוזנטל, אותו רוזנטל. אז מה קרה שם? מה קרה שם בדיון הזה בוועדת הפנים של הכנסת שהוציא מרוזנטל את ההתנהגות הבריונית הזאת? זאת המאיימת פיזית על אישה בת 60 תושבת דרום תל אביב. הנה ההסבר של רוזנטל. לא רציתי, הוא אומר, לא רציתי לרדת לרמת ההערות המעליבות והפוגעניות שהופנו היום לחברי הכנסת בדיון על הפליטים. היו מגוון הערות גסות ומסיתות, אבל האישה התמימה הזאת במרכאות שניגשתי אליה הלכה צעד קדימה והיחלה לאחת מהעוזרות הפרלמנטריות שסודני יאנוס אותה. כאדם, כגבר ואפילו כחבר כנסת יש קווים אדומים שאסור לאפשר לחצות. אז נניח והאישה הזאת שמחישה את מה שרוזנטל מייחס לה באמת אמרה את הדברים. איפה הקווים האדומים של רוזנטל? אלה שאסור לאפשר לחצות. אתם יודעים, קווים כאלה שבמסגרתם חבר כנסת שומר על כבודו, על כבודו של בית המחוקקים, שלא לדבר על הסיטואציה הזאת שבה גבר או אחד שקורא לעצמו גבר נראה כך בשפת גוף מאיימת כזאת כלפי אישה, אישה בת 60. תקשיבי, לעשרת האנשים האחרונים אני יודע מה, של הליכוד יש IQ משותף, אתה מחבר את כולו. אני סיימתי, הם הבינו. תמשיך את המשפט. לא, הם הבינו. תקשיבי, זה אנשים שלא היה ראוי שיהיו בכנסת. מה, אתה חושב שהם טיפשים? לא, חס וחלילה, אני דיברתי על EQ. אני חושב שלא ראוי שחלק גדול מהם היה מגיע לכנסת ישראל. אנשים שלא היה ראוי שיהיו בכנסת. קווים אדומים זה לא הצד החזק של רוזנטל. בארכיון יש עוד כמה דוגמאות כאלה מלאות בחן רוזנטלי ובקווים אדומים. למיקי רוזנטל יש כידוע קווים אדומים. בתור מה אתה צועק? בתור אחד שמומחה בצולו? אני חושב שאתה יכול לשאול את אשתך או את אמא שלך, אולי היא תגיד לך. אז איך אומר מיקי רוזנטל, כאדם, כגבר ואפילו כחבר כנסת, יש קווים אדומים שאסור לחצות. אפשר רק לחשוב מה הייתה תגובתו של חבר הכנסת רוזנטל או של העיתונאי רוזנטל, אם על מופע הבריונות הזה היום בכנסת היה חתום חבר כנסת אחר שקוראים לו חזן, אמסלם או האם מה-IQ המשותף בליכוד. לא פחות גרועה מהמעשה של רוזנטל היום, זאת השתיקה של חבריו לסיעה ובעיקר של חברותיו. אישה בת 60 מאוימת בבריונות על ידי חבר הכנסת מול המצלמות, והן שותקות, סומכות על הקווים האדומים של מיקי רוזנטל.